שלום, כאן קובי עזרא, מומחה לרפואה נטורופתית, והיום אספר לכם מתי מומלץ ליטול תוספי תזונה, כמו ויטמינים ומינרלים. זאת כמובן באופן כללי, היות ועשיתי על כך סרטון, אם תרצו, אתן לכם קישור לכך. אז נתחיל בויטמין הפופולרי בתקופה האחרונה, היותר פופולרי בתקופה האחרונה, שהיה פחות פופולרי בתקופות אחרות, בשנות ה-90 או בשנות ה-80 הוא היה הכי פחות פופולרי, הלא הוא ויטמין D. מתי מומלץ ליטול ויטמין D? אז ויטמין D מומלץ ליטול עם הארוחה ועם ארוחה שומנית בעיקריות הוא ויטמין שמסיס בשמן. וזאת יחד עם מינרלים כגון סידן ומגנזיום שהוא חיוני לספיגה שלהם והמגנזיום גם חיוני לניצולו של ויטמין D. למעשה המגנזיום מסייע לספיגתו גם כן של ויטמין D, כלומר הם סינרגיסטים ביחד. וחשוב לציין שלא מומלץ ליטול את ויטמין D בשעות הערב או בשעות הלילה לפני השינה, היות והוא עשוי להפריע לפעילות הורמון שנקרא מלטונין, שהוא הורמון השינה שלנו, וכך למעשה לפגום באיכות השינה. חומצה אלפא ליפואית רצוי ליטול אותה על בטן ריקה כדי לשפר את זמינותה הביולוגית, היות ומזון מתחרה עם אתרי הספיגה של חומצה אלפא ליפואית. בעיקר מומלץ ליטול חומצה אלפא ליפואית כ-30 עד 60 דקות לפני האכילה, כך נקבל עלייה מתונה יותר ברמות הסוכר בדם ויעילות פעילות האינסולין. והמינרל הנפוץ אחרי ויטמין D, מינרל נפוץ הוא המגנזיום, שכמעט כולם לוקחים אותו, היות והוא חסר לנו במי השתייה, היות ואחוזים ניכרים ממי השתייה שאנחנו שותים כאן במדינת ישראל, הם מותפלים ואינם מכילים מגנזיום ולא מוסיפים להם גם מגנזיום. בצדק, שלא בצדק, זה כבר סיפור אחר. אז מגנזיום, ישנה בעצם את התיאוריה, אפרופו מתי ליטול מגנזיום, ישנה את התיאוריה הזאת שמציעה לנו ליטול מגנזיום בעיקר בשעות הערב, בשל ההשפעה המרגיעה שיש למגנזיום, בדומה לסידן דרך אגב. היות ולמגנזיום ישנה השפעה מרגיעה על מערכת השרירים, על מערכת העצבים, וכך גורם לנו בעצם לרגיעה ושינה איכותית וטובה יותר וקלה יותר למעשה. כאשר מומחים מציעים ליטול מגנזיום כשעה לפני השינה. מספר מטופלים דיווחו לי על היתרון הנ"ל בשינה עמוקה יותר ואיכותית יותר. בנוסף לקיחת מגנזיום וסידן כמובן, היות הם שני מינרלים סינרגיסטיים ואנטגוניסטיים בפעילותם, הם גם מסייעים לאחד לפעולה של השנייה וגם אחד מנוגד השנייה, אני אתן לכם דוגמה, למשל מגנזיום מרפא שרירים, סידן מכבד שרירים, ככה הם עובדים על הולכה החשמלית גם בלב, גם שרירים השלד. בנוסף לקיחת מגנזיום וסידן, לפני השינה מנוצלים בצורה טובה יותר ויעילה יותר על ידי הגוף בלילה, והם למעשה מעורבים בתהליכי תיקון רבים, התאוששות של הגוף, לכן הגיוני ליטול מגנזיום רגע לפני השינה, רגע לפני שאנחנו פורשים לשינה. ולמעשה נגדי שינה הם תסמין שכיח ביותר למחסור במגנזיום. אנשים בעלי רמת מגנזיום נמוכה חווים לעתים קרובות הפרעות שינה כשהם מתעוררים לעתים קרובות במהלכה. מחקרים מצביעים על כך שתוספת מגנזיום עשויה לשפר את איכות השינה, ובעיקר לאנשים שמתעוררים בלילה לעתים קרובות במהלך השינה. אם כן, מגנזיום ממלא תפקיד חשוב בשינה עמוקה המשקמת את מערכות הגוף, זאת היות והמגנזיום שאומר על רמות של גבה, גמא אמינובוטיריק אסיד, זה מוליך עצבי, נוירוטרנסמיטור, בצורה אידיאלית יותר, וכך בעצם הנוירוטרנסמיטור הזה כתוצאה מהשימוש במגנזיום גורם למצב של רגיעה ושינה איכותית יותר. המגנזיום יכול לסייע לנדודי שינה הקשורים להפרעות שינה כמו למשל בתסמונת הרגליים חסרות המנוחה. תוספת של המינרל בורון עשויה להאט את עיבוד המגנזיום בגוף ועלול להעלות את רמת המגנזיום בדם. מינונים גבוהים של סידן עשויים להפחית את ספיגת המגנזיום מהמעיים לדם, היות הם אנטגוניסטים בספיגה, כמו כן הם אנטגוניסטים בפעילות של קיבוץ והרפיית כלי דם. כמו כן מינונים גבוהים של סידן עשויים להפחית את ספיגת המגנזיום מהמעיים למחזור הדם. ויטמין D מגביר את ספיגת המגנזיום בגוף שלנו. גם מינונים גבוהים של אבץ עשויים להפחית את ספיגת המגנזיום בגופנו. את המינרל אבץ מומלץ ליטול על בן ריקה, ולאלה שהאבץ גורם להם לתחושה של צרבת והפרעות עיכול נוספות, אז במצב הנ"ל הייתי ממליץ ליטול אותו לפני המזון כ-20-30 דקות, ולאלה שממש גורם להם לבעיות מחטי עיכול, אז ממש עם האכילה. לא מומלץ ליטול תוספת של אבץ יחד עם מזונות שמכילים חומצה פיטית, או פיטת מה שנקרא. לכן ידוע גם שבמצבי חסר באבץ צפויים להיות באזורים בהם צורכים בעיקר תזונה עשירה בדגנים ודלה במוצרים מעולם החי, כגון בשר, שמעלה את הזמינות הביולוגית של האבץ. להיות ומכיל חומצות אמינו קרבוקסיליות בעצם, שמעבוד קומפלקס מסוים עם האבץ ומשפרות את הספיגה שלו במערכת העיכול למחזור הדם שלנו.
וזאת למרות שדגנים מלאים למעשה מכילים רמות נאותות של אבץ, רמות יפות של אבץ, אבל האבץ אינו זמין מבחינה ביולוגית, אלו שבדגנים היות והם מכילים הרבה חומצה פיטית שנקשרת לאבץ ומפרישה אותו בצורה החוצה מחוץ לגוף שלנו. כמובן שזה בהשוואה למזון מעולם החי, כלומר בהשוואה לדגנים, בהשוואה לאכילת בשר, אוקיי? זה לא שדגנים זה לא טוב לאכול, להפך דווקא זה דבר טוב לאכול, אני בעיקר ממליץ על קטניות, אבל זה דבר טוב, אבל שוב הכל נקרא לגופו, ובנושא הזה של אבץ, מי שהוא צמחוני, טבעוני וכאלה דברים, לרוב הרבה פעמים יהיה לו מחסור באבץ כשהוא חסר בחלבונים מעולם החי. אז הזכרתי את החומצה הפיטית, ולמעשה החומצה הפיטית מצויה בעיקר בדגנים וקטניות, היא גורם תזונתי עיקרי שידוע כמקביל לזמינותו של המינרל אבץ, ובכלל של מינרלים גם. למעשה החומצה הפיטית, איך היא מקטינה בעצם את זמינותו הביולוגית של האבץ? היא נקשרת אליו בצורה חזקה, אוקיי? בדרכי העיכול, וכך מפרישה אותו בצורה, היא מונעת הספיגה שלו למחזור הדם, ממחד העיכול מהמעיים למחזור הדם. למעשה גם מינונים גבוהים של ברזל האנאורגני, זה מה שנותנים לכם בקופות חולים, זה שיוצר תופעות לוואי, כגון צורה שחורה, צירויות ובלגנים כאלה, גם כן עשוי להפחית את ספיגת האבץ. וזאת בניגוד לברזל הטבעי, או זה שקשור לחומצות אמינו למשל. אך אכילת מזון שמכיל ברזל, לא יגרום לירידה בספיגת האבץ. חומרים אורגניים מסיסים, בעלי משקל מולקולרי נמוך, כמו חומצות אמינו בהידרוקסי, מקילים על ספיגת האבץ, כפי שציינתי. לעומתם, תרכובות היוצרות קומפלקסים יציבים ובלתי מסיסים עם האבץ, למשל חומצה פיטית וכו', עלולים לפגוע בספיגתו. לרוב חלבונים משפיעים באופן חיובי על ספיגת האבץ, וזאת מכיוון שספיגת האבץ נוטה לעלות עקב צריכת חלבונים ובעיקר בשרים. כמו שציינתי, למשל צריכה של חלבונים מעולם החי, כגון בשר בקר, ביצים, גם גבינות, שאני פחות ממליץ עליהן במקרה הזה, אבל גם גבינות עשויות לשפר את הזמינות הביולוגית של המינרל אבץ. כמובן שלאבץ גם יש מקורות תזונתיים לעולם הצומח, ברמה יפה, וכך ניתן להבין שכנראה אכילת מזונות מעולם החי, כמו בשר וכאלה דברים, עשויה לשפר את זמינותו הביולוגית של האבץ שמקורו בעולם הצומח, אוקיי? כלומר, בשילוב כאן לפעמים הוא מנצח. וזאת כנראה עקב כך שהחלבון קושר את הפיטת, את החומצה הפיטית, ומצמצם את קשירתו למינרל אבץ. בנוסף, ישנם מחקרים שמראים כי אנו לא סופגים בצורה יעילה מינונים של מעל 7 מיליגרם אבץ בבת אחת. ולכן, למי שחסר אבץ, הייתי ממליץ ליטול מינונים נמוכים של אבץ, בטווח של 10-15 מיליגרם פעם ביום, ובמצב של חסר גדול יותר, מספר פעמים ביום, ניתן לשקול זאת. כמובן, יש לי להתחשב בזה שאבץ יכול להפחית ספיגה של מינרלים אחרים, כמו ברזל, כמו שציינתי, או סידן, אבל כל מקרה לגופו כמובן. ולכל מי שנוטל תוסף של אבץ במינונים גבוהים או בשימוש ממושך, יש לבדוק את מצב הנחושת בגוף. וזאת כי צריכה מוגברת של אבץ תגרום לירידה ברמות הנחושת בגוף. ישנן צורות אבץ רבות, כגון אבץ סולפט, אבץ גופרתי, אבץ ציטרט, אבץ פיקולינט, האחרון לדעתי הכי יעיל בספיגתו, למרות שגם אבץ גלוקונט ואבץ אצטט נספגים בצורה יעילה ודי טובה. ובנוסף אציין גם שישנם מחקרים שמחקר מסוים שמצא שלקח מספר חברות של אבץ, מספר סוגים של אבץ ומספר חברות, ומצא שבאבץ גלוקונט היה ריכוז של מתכת רגילה שנקראת קדמיום בצורה הכי נמוכה. ולמה זה? כי יודע קדמיום ואבץ הן מתכות די דומות בטבע, בצורה שלהן, בשר אדום הוא המקור העיקרי והזמין ביותר לאבץ. וכמובן שאבץ גם זמין בחלב, מאכלי ים וביצים. למעשה בדיאטה רגילה ושאינה צמחונית, שלא צמחונית, כ-20% מהאבץ שבמזון נספגים במערכת העיכול למחזור הדם, כאשר בשר, כבד, ביצים ומזון ים מגבירים את ספיגתו של האבץ. לעומת זאת, ירקות, ודגנים מלאים, סיבים, חומצה פיטית, מה שנקרא פיטת, סידן וברזל מעכבים את ספיגת האבץ מהמעיים למחזור הדם. וכמה מילים על פרוביוטיקה, אז פרוביוטיקה עם החיידקים הלבתיים, עשינו על זה כמובן סרטון. מתי מומלץ ליטול אותה? אז מומלץ ליטול אותה את הפרוביוטיקה בבוקר, על בטן ריקה לפני האוכל, יחד עם 2-3 כוסות מים, ללא כלור, כי כלור הורס אותה, אז, או אם יש בה כלור, אז להשאיר את כוס מים ולתת לכלור להתאדות לכמה שניות. זאת, כפי שציינתי, היות בכלור הורס בקטריות, הוא אנטי-בקטריאלי, אבל הוא גם הורס את החיידקים הטובים במערכת העיכול שלנו. כל זאת כמובן כדי לשמור על רמת חומציות, על רמת pH בסיסית יותר בקיבה. אנחנו שותים מספיק מים, כי מים pH שלהם זה 7.2, משהו כזה, הם בסיסיים. ולכן השתייה מרובה של מים מדללת את חומצת הקיבה. ואציין שבתנאי חומציות יתר בקיבה, החיידקים לרוב אינם שורדים. אלה שמגולים אותם בכדורים, הקיבה, חומציות היתר שלה, הורסת את החיידקים הטובים.